הפעם הראשונה זה היה לפני איזה חצי שנה, שהייתי ברחוב נביאים. אז בא איזה מישהו בקש כאילו סיגריה, אמרתי לו, לא, אין לי. אז טוב, מה שעה? אז באתי להוציא את הטלפון, להגיד לו מה שעה. פתאום אני רואה איזה פה חמישייה, פה שישייה. ערבי, בן זונה, לא יודע מה, התחילו לקלל חופשי, וכאילו, כולם מרביצים. אין אף אחד שיעזור לי. ערבי, תן לו, יאללה, שימות כבר. וקיבלתי מכות, קיבלתי דקירות, קיבלתי הכל. והיה לי כאילו סכין יפני כזה, גם בגב. והנה פה, זה אחד הדקירות. אם היה מישהו אחר, אם היה, בוא נגיד, איזה ערבי, הרביץ לי יהודי, נשבע לך בראש של אמא שלי, היו מביאים אותו בתוך הבית. אבל כנראה אני ערבי וזה, אז זהו, שמים, לא יודע מה. בפעם השנייה זה היה איפה שקפה רימון, תפסו אותי שם. בא איזה מישהו קטנצ'יק כזה, התחיל להגיד לי, לך הביתה, עכשיו אני אומר לך. כאילו, בצורת של איום כזה. אז אמרתי לו, סליחה, אני עובד פה, מי אתה? אמר לי, לך, והתחיל לצעוק כזה, והתחיל לתת לי מכות. איך שהוא נתן לי המכה הראשונה, כבר כולם נהיו איזה שעה צעירים כזה, 19, 21, משהו כזה. מחולצות, להבה, ולא יודע מה, צהוב כזה. ווואלה, זה לא קל. מה שעברתי, כל הפרצוף שלי התנפח, חבל לך על הזמן, כאילו, זה לא פייר. כאילו, וואלה, אתה יכול כאילו למות פה. ואף אחד לא מסתכל עליך. כולם היו מהחולצות של הלהבה פשוט, ושרואים אותם, וכולם שומרים מרחק כזה. אבל אני מפחד ללכת לבד. לבד אני מפחד. א', כי אני ערבי. ב', כי אם אני נכנס באיזה מישהו, כולם מתחילים לצעוק מחבל, ואני לא מחבל, יא עמי, אני לא מחבל. אם איזה שוטר בא ורואים את כל האירוע הזה, אז זוזו אותי, זהו. יורים בך, הלך עליך. אז גם חשבתי על זה.